שלום, עוקבים יקרים. לאחרונה נהיה מאוד במודה להזמין דברים עד הבית. אוכל עד הבית, תסויים עד הבית, ואפילו סבתא עד הבית. היי סבתא. לכן החלטתי גם אני להיות עד הבית. וואו. ולהפוך לרופא היברידי ומרוקדת. זה אומר שמהיום אני זמין לפציינטים שלי גם בשיחת וידאו ישירה עד הבית. אני אבקר בכל משך ומשך. ומה נדרש מכם? לקבוע תור, לעלות על פיג'מה מהודרת ולספר לי במה אוכל לסייע. אוי, חייב לזוז. פציינט מתקשר. אז כמו שזו אלבומה, ביי!